היי, מה המצב? אתה שומע גבר? אתה רואה גבר? אתה מריח גבר? אתה מרגיש גבר? אתה יכול לדבר גבר? מה קורה איתך, גברת? אם אתה או את יודעים לעשות, ואילו אחד מהדברים שציינתי קודם, אז יש לך סיכוי. סיכוי למה? שאלה שתעלה תכף במוח הקודח של כל אחד ואחת. המוטרדים מחיים הלא כל כך כיפים, חיי חרדה, והרגשה של לחץ כלכלי מתמיד. נכון? אגב, מכירים אותי? אציג את עצמי בקצרה. שמי רוברט רובה אברמוב. ואני עוד בחור שנמאס לו ממלחמת הישרדות. מלעשות הכל נכון כדי לרצות את כל העולם ואשתו. עליתי לארץ בגיל 13. ומאז החיים שלי הפכו לסיוט מתמשך. עד שהבנתי וגיליתי. אספר על כך בהמשך. מאז שסיימתי את השירות הצבאי, שהיה מלא במראות זוועה, הרג וחורבן, זה לא הסתיים שם. עד היום כחייל בצבא ישראל, כחייל מילואים, עובר את זה שוב ושוב. בפעם האחרונה זה היה בצוק איתן. אפילו קיבלתי אות מלחמה. אך זה לא העניין. העניין הוא שגם אני כמוך הייתי משתייך ל-76% מהמדינה הזאת. וכשניגשתי לבקש עזרה מהמדינה ששרתי ומשרת נאמנה, קיבלתי תשובה שלילית. בכל פעם מחדש, בלי שסיפקו בעבורי סיבה. בטח עלתה לך עוד שאלה. מה זה לעזאזל 76% מהמדינה? אז אם אינך יודע עדיין מה הם 76% מהמדינה, אז אסביר. בקצרה. ישראל מתחלקת לשני חלקים. 24% הם האליטה של ישראל. החיים בלי מחסור. גם הנינים שלהם המשיכו להשתייך לשם. ושאר המדינה הם בעצם 76%. המשרתים אותם כבשר תותחים. כעבדים. אופס, סליחה, אמרתי את זה. אלה נתונים מהמחקר שערכו באקדמיה, פרופסורים בישראל בשנת 2016. וזה ממש לא משנה באיזה צד 24% הללו. אם הם שמאלנים, או ימנים, אשכנזים, או מזרחיים. הנתונים האלו הגיעו אליי לא מהאוויר, אלה נתוני אמת. פשוט תעשה מחקר קצר בגוגל. בהמשך אציג את כל הנתונים. מה הסיבה האמיתית לוידאו הזה? כי נמאס. באמת ובתמים נמאס. לראות את משחק הדמוקרטיה בכאילו. תכלס, לא באמת יש לכל אחד סיכוי להצליח לצאת מהמעגל של 76%. אגב, לא רק השכבות החלשות של פועלים ועובדים זוטרים משתייכים ל-76%. תתפלאו לשמוע שגם מנהלים, אנשי הייטק ובעלי עסקים, כן, גם בעלי עסקים משתייכים לשם. עובדה שבכל 10 עסקים הנפתחים בשנה, 9 נסגרים כבר במהלך אותה השנה. רק שהם חיים באשליה שיוצרו בעבורם 24%, כדי להמשיך לשלוט בהם. נמאס לך לקום בכל בוקר עם חרדות מהטראומות שהם יצרו עבור כל אחד מאיתנו? הם בצבא, והם בכל מערכות לחימה. בבנק, בארנונה, ובשאר התשלומים. בכל יום ויום הם מחזיקים אותנו קצר. מסיבה מאוד פשוטה. כי בלעדינו הם לא ישרדו. את הטיפול בטראומה לכאורה מטפלים. אך זאת עבודה בעיניים. תנסה להתאבד שיש לך חוב. אם זה לא יצליח לך, הם יסגרו אותך למרות שהחיים שלך בכאילו שייכים לך. הם יזמברו אותך. כלומר, יהפכו אותך לזומבי. כשידחפו לך תרופות של אותם החברות, השייכות שוב ל-24%. ומה הסיבה לכך? כדי שתמשיך לשלם את חובך, שהם יצרו בעבורך. אינני קורא למהפכה במדינה, חלילה, ממש לא. המדינה גם ככה בסכנת הכחדה, מאז ומעולם. יש יותר מדי אויבים שרוצים לעשות זאת גם ככה. אם גם לך, או לך, נמאס להשתייך ל-76% האלו, מצאתי דרך מהירה ופשוטה מאוד, לצאת מהמרוץ עכברים. בלי לשפוך הון של כסף, בלי לקחת הלוואות, בלי לבזבז זמן על ניסוי וטעייה. איך? פשוט מאוד. כבר מעל עשור גיליתי את הדרך לצאת משם. ואנשים שקיבלו את השיטה שגיליתי וניסו אותה, הצליחו לצאת מהמעגל של 76%. אך מחובתי להזהיר אותך. אם החיים שלך טובים בעבורך כפי שהם, אז עזוב, פשוט תמשיך בדרכך. ואל תלחץ על הכפתור האדום. תלחץ בכפתור הכחול.
תמשיך לחלום בצפייה בנטפליקס, או משחקי השף, או הכס, או בכל סדרה אחרת. ובבוקר תתעורר בלי לזכור דבר ממה ששמעת כאן. הכפתור האדום זה בעבור האנשים המעוניינים לצאת מתוך העבדות לחירות אמיתית. אך שוב, חייב להזהיר אותך. החיים שלך כבר לא יחזרו להיות כפי שהם היו אתמול. כי הם הולכים להשתנות לגמרי. לא יהיה לך יותר מחסור בכספים, מנהל הבנק ילקק לך את התחת, ויפגוש אותך עם כוס קפה במשרדו. הבוס שלך, יש מצב יעבוד בעבורך. פוליטיקאים וסלבים ירצו להיות חברים שלך. אגב, בכפתור האדום, המקום מוגבל, ואין כניסה לכל אחד. אז אם החיים שלך באמת חשובים לך, זאת הזדמנות שלא תחזור על עצמם כנראה כבר לעולם. אז קדימה, בחר כבר עכשיו את המסלול לחיים שאתה רוצה. אם תלחץ בכפתור הכחול, לא נתראה יותר לעולם, אפילו תשכח ממני. אך אם תלחץ בכפתור האדום, אנחנו כבר נתראה בצד השני. ואחשוף בפניך את השיטה איך לצאת מהמעגל של 76%. בלי לסכן את הפרנסה הנוכחית שלך. בלי לקחת הלוואות, ובלי לבזבז את הזמן. אראה לך איך לחסוך בכאב, בזמן ובכספך על שיטות של כל מיני מיקי מאוסים שהתחפשו לטרזון. בכל מקרה, הבחירה בידיך. מאחל לך חיים טובים בכל דרך אשר תלך.